דני אבדיה בוושינגטון וויזארדס מנצחים את הבוסטון סלטיקס אחרי מאמץ הגנתי סוף סוף, וזה פעם ראשונה אני חושב שאפשר להגיד את זה על הקבוצה הזאת, מאמץ הגנתי נהדר קבוצתי, שהשחקנים המרכזיים שבאמת שיחקו בו את התפקיד הכי מרכזי במאמץ הזה, זה מוריץ וגנר, מור וגנר וגריסון מתיוס שפתחו בחמישייה, שבאמת הראו מאמץ ואנרגיות, לא בהכרח תמיד הכדורסל הכי חכם, אבל הם ניסו יותר ורצו יותר, שזה משהו שהיה מאוד מאוד חסר לוויזארדס עד היום, וזה גם מה שהשאיר סוף סוף קבוצה שנשחק נגדם על פחות מ-100 נקודות. אז במשחק הזה, דני, אם יש מה שאנחנו נזכור ממנו, זה לא לספק את ניסיון ההטבעה המטורף הזה על טאקו פול שכמעט צלח, אנחנו תכף נראה אותו גם ונדבר עליו. אז חברים, לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה להזכיר שאנחנו עושים את זה אחרי כל משחק ומשחק של דני במהלך העונה הזאת, אז אם אתם רוצים לעקוב, פרגנו בלייק, תירשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון, יש לנו פה מעל 45% מהאנשים שעדיין צופים מדי פעם ולא רשומים, אז זה יעזור לי מאוד אם תעזרו ותצטרפו אלינו למשפחה. אז במשחק האחרון, כמו שאמרתי, לתי מור וגנר הוא זה שעשה את ההבדל יחד עם גריסון מתיוס, שלרוב כמעט ולא זרק את הזריקות שלו, אם אני לא טועה, הוא עשה רק בדקות האחרונות בגארבג' טיים, אבל הם הביאו הרבה מאוד אנרגיה בצד ההגנתי, שזה היה משהו שמאוד מאוד חסר לקבוצה הזאת. ברדלי ביל המשיך להיות ברדלי ביל והשיג את הנקודות שלו גם מהשדה וגם מהקו, המשיך ללכת לקו ולהיות אפקטיבי משם, שזה סופר חשוב, זה נקודות קלות לקבוצה. ראסל ווסטבוק היה חלש, למרות הסטטיסטיקה, כמעט טריפל דאבל, שוב, מתעקש המון פעמים על החצי מרחק, על המיד ריינג' הקונטסטד הזה, זה משהו שהוא, זאת זריקה לא יעילה, שפעם הוא היה קולע אותה באחוזים יותר טובים, היום זה לא נכנס לו, הוא ממשיך לזרוק את זה וממשיך להוציא את שאר הקבוצה מהקצב, כי הוא לא מניע את הכדור וזה קצת בעייתי. דוויס ברטאנס 2-7, רובין לופז 3-6 ודני 2-9, למרות שהתחיל את המשחק עם 2-2 והתחיל את זה בצורה מאוד מאוד אקטיבית, הרבע האחרון אנחנו נראה את זה, הרבע האחרון הכדורים לא נכנסו לו, וזה אחוזים כבר שהם לא טובים, וזה כבר כמה משחקים שהכדור במיוחד מחוץ לקשת לא נכנס. אם אני נכנס לנתונים של דני, אני יכול לראות שבחמשת המשחקים האחרונים הוא כמעט ולא מצליח לקלוע את השלשות שלו, למרות שרוב השלשות שלו היו שלשות פנויות, וזה דברים שהוא ממשיך לעבוד עליהם, וגם סקוט ברוקס דיבר על זה במסיבת העיתונאים לאחר המשחק, שהוא ממשיך למרות שהקבוצה מנצחת או מפסידה להישאר אחרי כל משחק לעשות עוד אימוני זריקות ולעבוד על זה, זה משהו שהוא יהיה חייב לשפר, והוא יודע את זה והוא נותן את העבודה ואת האקסטרה מאמץ בשביל לשדרג את העניין הזה, אז זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. ועדיין, למרות האחוזים הלא טובים לשלוש שיש לו במשחקים האחרונים, שאם אני לא טועה זה 3 מ-23 בחמשת המשחקים האחרונים, זה משהו כמו 13-14% לשלוש, שזה מעט מאוד, כי הזריקות גם שרובם היו פנויות. האחוזים שלו לשלוש עד עכשיו בעונה ב-20 משחקים, 35.7% לשלוש, שאם מסתכלים על זה כקולקטיב ועל כמות המשחקים שהוא שחק עד עכשיו, זה אחוז טוב לשלוש. זה אחוז טוב, זה משהו שלא ציפו מדני שהוא יזרוק בצורה עקבית מחוץ לקשת, וזה דברים שהם התאזנו והוא יצטרך להמשיך לעבוד על זה, למרות שהזריקות שלו לא נכנסות, בינתיים זה אחוזים שהם בסדר גמור, וזה משהו שתיארנו לעצמנו שיקרה, והאחוזים יתאזנו ברגע שהוא יתחיל לזרוק יותר זריקות במשחקים. אנחנו מאוד רצינו לראות אותו לוקח על עצמו ובאמת מייצר לעצמו יותר זריקות, לוקח יותר זריקות מהלך המשחק, והוא עושה את זה גם אם הכדורים לא נכנסים, זה בסדר, הוא רוקי, מותר לו לטעות, ושימשיך ויזרוק את הכדורים. בסוף אני מאמין שזה ייכנס, בטח שהוא נותן כל כך הרבה עבודה ואת האקסטרה מאמץ הזה גם אחרי משחקים, הכדורים האלה בסופו של דבר יצללו, ואנחנו רוצים עדיין לראות אותו ממשיך ולוקח אחריות, למרות שהרבע האחרון שלו אתמול היה רבע לא טוב. זה מסוג הדברים שהוא יצטרך ללמוד, להתפתח ולגדול מהם כשחקן, וראינו גם נקודה מעודדת שסקוט ברוקס נתנו להוביל את הכדור ברבע האחרון, תכף נעבור על זה גם במהלכים עצמם, הוא נתנו להיות המוביל כדור המרכזי, להיות הרכז, הוא היה קצת הססן, אנחנו נעבור על זה ונראה את זה במהלכים. יאללה, בואו נצלול פנימה. אז כמו שאמרתי, השחקנים שהביאו את האנרגיות ההגנתיות ועשו את ההבדל במשחק הזה ברבע הראשון והשלישי, דווקא שדני לא היה על המגרש, זה מו וגנר וגריסון מתיוס, שהיו שם בשביל לתת את הקונטסט ולעשות את האקסטרה מאמץ הזה, גם בצד ההתקפי קצת, אבל יותר בצד ההגנתי, להכניס את האנרגיות. דני נכנס 2-15 לסיום הרבע הראשון, המהלך הראשון שלו היה לכפות על ג'יילן בראון איבוד כדור אחרי עבודה הגנתית טובה שלו. כאן הוא לוקח את הריבאונד הראשון שלו אחרי חסימה של רובין לופז ונותן באונס פאס לראול נטו דרך הרצפה, כדור יפה שראול נטו מסיים בעבירה ושתי זריקות. אי אפשר שלא להרגיש על דני שבמגרש הפתוח בתקפות מעבר הוא מרגיש הכי בנוח בעולם. הריבאונד השני שלו הגיע אחרי עבודת הגנה טובה, מיקום טוב על טריסטן טופסון, ראסל ווסטבוק מוביל את המעבר ודני עם השלשה על הבאזר בסיום הרבע הראשון.
דשה שאני שמחתי מאוד לראות, כי אחרי תקופה שהכדור לא צולל פנימה והזריקות לא נכנסות, לראות את הכדור עובר דרך הרשת בשלשה ראשונה זה סופר חשוב עבורו. בתחילת הרבע השני, דני ממשיך עם ההגנה הנהדרת שהיינו אותו במשחקים האחרונים, ושומר על ג'ייסון טייטום, נשאר איתו גם אחרי הפיק אנד רול, סבלני, לא קופץ מכל הטייה, ומקשה עליו את הזריקה, ובסופו של דבר גם מתגמל את עצמו בריבאונד וסוחט את העבירה. עבודת הגנה טובה של דני שממשיך להראות שאין דבר כזה יום רע בהגנה, יש פשוט רוצה או לא רוצה לשמור. כאן רגע ביזרי במשחק, ראסל ווסטבוק עם ארבול מהעונשין, שזה באמת היה רגע מוזר. דקה וחצי לאחר מכן, ראול נטו מוצא את דני בפינה שיודע שאין לו את הזריקה, הולך אל הסל, מחטיא את הזריקה, אבל עושה שם עבירת תוקף עוד לפני כן, לחלוטין עבירת תוקף, שריקה נכונה של השופטים, ואיבוד כדור של דני. הריבאונד החמישי שלו הגיע 6 דקות לסיום המחצית, ומאז הוא לא קיבל יותר מדי מסירות, לפני שירד לספסל אחרי העבירה הזאת על קמבה ווקר. קמבה עם הניסיון שלו מזהה את המגע של דני, מרים את הזריקה ויודע שהוא יקבל גם את הזריקות עונשין לאחר מכן, אבל אפשר לראות את דני מתווכח עם השופטים, שואל, מדבר, מתעניין. דברים שלא מובן מאליו לראות רוקי עושה בליגה הזאת, אבל מרגישים גם את התסכול שלו על השריקות שהוא מקבל עד עכשיו משני צידי המגרש, ואנחנו תכף נראה את זה שוב. ברבע השלישי הוא נכנס 5 דקות לסיום הרבע, מוריד את הריבאונד השישי שלו ומקבל כאן עבירה ששולחת אותו לשתי זריקות מהצד השני, דבר שהוא צריך, דיברנו על זה גם לפני כן, לנסות לייצר יותר. ברגע שהוא יודע שהקבוצה בבונוס, הזריקה הראשונה נכנסת נימה, וגם השנייה, גם חשוב מאוד לראות את הכדור צולל, ועד כאן בינתיים המשחק שלו מושלם. הנה הריבאונד השביעי שלו, שבינתיים יש לו 7 נקודות, ללא החטאה מהשדה ומהעונשין. כאן מהלך שהוא מנסה לייצר לרובי לופז, שנתקע שם עם הכדור ולא מצליח לייצר את הזריקה, התקפה בכלליות נתקעת, הכדור חוזר לדני שמייצר זריקה קשה מאוד, על קמבה ווקר, קונטסטד, באמת זריקה קשה, והכדור הזה יוצא החוצה, החטאה הראשונה שלו. בתחילת הרבע הרביעי, דני מוריד את הריבאונד השמיני שלו, ובצד השני, ראסל ווסטבוק מסדר לו זריקה פנויה ל3, הכדור הזה הולך קצר. במהלך הזה זה מהלך שראסל ווסטבוק מסדר לדני, הוא זה שקרא את המהלך, דני לא מצליח לסיים כאן את הסל הזה, וטוען שהייתה כאן עבירה, אפשר לראות שהיד של טייס לא נוגעת בכדור בוודאות, והכדור של דני לא יוצא מהיד כמו שצריך, אבל קשה מאוד לראות מהזווית הזאת, לא הראו לנו זווית אחרת. אם דני טוען, כנראה שהוא יודע, הוא הרגיש משהו שאנחנו לא ראינו, אבל הוא מוריד את הריבאונד התשיעי שלו בהמשך המהלך הזה, וזורק עוד שלשה באותה התקפה ומחטיא. כאן זאת שלשה קצת יותר קשה, עם טיפה קונטסט, ובסוף שעון לא שלשה אידיאלית, וזה יוצא החוצה. דני כאן עושה את העבירה בשביל לעצור התקפה של בוסטון וממשיך להתלונן לשופטים. מתוסכל מאוד מהעובדה שלא נקראות לו שריקות לא בצד ההתקפי ונקראות נגדו שריקות בצד ההגנתי. כאן הריבאונד העשירי שלו, ריבאונד הגנה, ואז עוד הזדמנות לשלשה פנויה מהפינה, אבל הכדור הזה הולך החוצה, חבל. ואז בדקות האחרונות ראינו את סקוט ברוקס שם את דני בתור הפוינט גארד של הקבוצה. הוא היה טיפה מאוסס, אבל במהלך אחד ניסה לייצר לעצמו כאן, לקחת זריקה די קשה, אל תעקופו, לכדור הזה קצר, אבל אז המהלך שכולנו חיכינו לו. דני עם חדירה לסל שמאוד מזכירה את הדנק שלו על דאטומה, והולך כאן על טאקו פול, שחקן שהוא כמעט 2.30, דני נמוך ממנו במעל 20 סנטימטר, הולך בלי לפחד וכמעט עושה כאן מהלך שנכנס למהלכי העונה ב-NBA, וזה רק דגימה קטנה למה שהילד הזה יודע לעשות, ולאט לאט אני מאמין שאנחנו נראה יותר דברים כאלו ממנו, וזה פשוט תענוג לעיניים. אני מקווה שגם בהמשך אנחנו נראה את הזריקות נכנסות יותר, העונשין הלך אחד פנימה, אחד החוצה, וכאן עוד זריקה שראינו אותו מרים הרבה פעמים, גם בישראל, גם בנבחרת הצעירה, הכדור הזה בחוץ, והעיבוד כדור השני שלו הגיע דקה 08 לסוף, חוסר רנות, ובאים מאחורה וחוטפים לו את הכדור, גם עושה את העבירה, והמשחק נגמר 104-91. אז לצערנו, אחרי שהתחיל את המשחק טוב עם 2-2 מהשדה, הוא החטיא את 7 הזריקות הבאות שלו, שזה חבל, והוא בתקופה לא טובה, אין ספק, הוא לא קולע טוב, וזה דברים שהוא יהיה חייב לשפר, אבל זה גם חלק מתהליך הגדילה שלו כשחקן. כי בסוף, עכשיו, נכנס הפן המנטלי, איך הוא מתעלה על עצמו, וכאן הוא לומד גם איך הוא מתמודד עם עליות ומורדות, שזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לשחקן NBA, שחקן מקצוען, ואני מקווה שהוא ידע להרים את עצמו מהר מאוד. אני חבל שדן, כמו מה שהוא ניסה לעשות על טאקו פול, לא היה מרים אותו, כי לדעתי זה יכול להרים אותו עכשיו בצורה מטורפת. אז לפחות הוא גם זורק יותר במשחקים האחרונים, אז אם הכדורים טיפה יותר ייכנסו, הוא גם יתחיל לקלוע בספרות כפולות בצורה די קבועה. במשחקים האחרונים היה חסר לו באמת הגוש ללירה בשביל לסיים בספרות כפולות בכל אחד מהמשחקים האחרונים, ואת זה הוא יחייב לשפר. עוד טיפה מזל במשחק האחרון, והוא גם מסיים את זה עם דאבל דאבל ראשון. אז יש פה דברים חיוביים, יש דברים שליליים. גם בתקופה, בזמן שבו הוא הביא את הכדור, הקבוצה נראתה פחות טוב, הוא היה קצת מאוסס, למרות החדירה שלו על טאקו פול, ולמרות הניסיון שלו לייצר פעם אחת מהכדרור,
הוא היה קצת מאוסס וקצת מייר לוותר על הכדור, או קצת ברח מהכדור לעתים, יכול להיות שזה גם עניין של עייפות, אבל אני בטוח שהוא יעבוד על זה וידברו על זה בהמשך בקבוצה. עצם זה שמאמינים בו ונותנים לו את הכדור בדקות האחרונות, זה מראה משהו טוב לקראת ההמשך, שמאמינים שיש לו את היכולת להוביל את הכדור ולנהל את המשחק, שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב מבחינת הפרנצ'ייז ומבחינת המועדון. אז חברים, תנו לי לדעת מה אתם חושבים, תודה רבה שצפיתם, אל תשכחו לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ, עד כאן למעקב דיה הזה, יאללה ביי.